דיברנו על האסטרטגיה של העלאת הערך כדי לטפל בהתנגדות יקר לי, ההתנגדות הנפוצה ביותר. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על האסטרטגיה השנייה, לטפל בהתנגדות יקר לי, והיא אסטרטגיית מחיר הטעות. כשלקוח אומר יקר לי, הלקוחות תמיד חושבים טווח קצר. זאת אומרת, הלקוח כרגע אומר, אני כרגע יכול לחסוך כסף או לא לשלם אותו כרגע, או לשלם למישהו אחר פחות, אני מעדיף את זה. התפקיד שלנו זה להסביר ללקוח דבר מאוד פשוט. לא לעבוד איתנו זו טעות. לא להעסיק אותנו זו טעות. יש מחיר לטעות הזאת. המחיר שהלקוח ישלם, אם הוא יעשה את הטעות ולא ייקח אותנו, הוא מחיר יותר גבוה מאשר מחיר שהוא ישלם לנו, שאנחנו מבקשים עכשיו בהצעת המחיר. אני אחזור על זה, אם הלקוח לא מעסיק אותנו כרגע או לא עובד איתנו, הוא משלם פה מחיר כלכלי, כספי, הרבה יותר גבוה מאשר אם הוא כן משלם לנו. ואני אתן שתי דוגמאות, דוגמה הראשונה זה מוסכים, עבדתי עם חברת UMI, UMI זה חברה של בין השאר מוסכים, ומוסכים מורשים. עכשיו, למוסכים יש בעיה מאוד קשה עם מוסכים מתחרים, שנקראים מוסכי מדרכה. מוסכים לא מורשים. מה זה מוסך לא מורשה? זה יום אחד מגיע איזה מישהו, מתיישב על מדרכה, ליד המוסך המורשה, באזור המוסכים, ובונה סביבו מוסך, לא כמובן בלי יתרים, בלי שום דבר, וככה מפעיל את המוסך, ואז הוא לא משלם מיסים, והוא כמובן יכול להוריד מחירים הרבה יותר. עכשיו, UMI באו ומחאות התבחינו לי, אמרו לי, תשמע, יש לנו בעיה, כי לקוח מתקשר ושואל, כמה עולה טיפול שנתי לרכב, אז אומרים לו, נניח 2,000 שקלים, אז אומר, המוסך פה ליד יציע לי ב-1,000. זאת אומרת, המוסך ליד תמיד יהיה יותר זול, כי זה מוסך לא מורשה, שהוא תמיד יכול להוריד מחירים. דרך אגב, היקר לי זה התנגדות שהם תמיד ישמעו, בגלל שגם אם יורידו מחירים ל-1,500 שקלים, אז המוסך יוריד ל-700. הוא תמיד יהיה יותר זול מהם. איך הם מתגברים על זה? אז אמרתי להם, אתם צריכים ללכת על אסטרטגיה של מחיר הטעות. מה זה מחיר הטעות? להסביר ללקוח לדוגמה, שהרכב שלו זה נכס, והוא צריך עכשיו להשביח את הנכס. אם הוא לא בא אליכם, עכשיו הוא עושה טעות, והמחיר שלה הוא מחיר הרבה יותר גבוה מאשר כן לבוא אליכם. ואני אסביר, נניח שהלקוח בא ואומר פעם בשנה, עושה טיפול שנתי לרכב, הוא מתקשר ל-UMI ואומרים לו 2,000 שקלים לטיפול, ואז הלקוח אומר, לא, לא צריך, יש לי פה מוסך לא מורשה, שנותן לי את זה ב-1,000 שקלים. והלקוח מחליט ללכת על טווח קצר, לחסוך 1,000 שקלים בשנה, אוקיי? כמה הוא חסך בשנה? 1,000 שקלים. כמה הוא חסך על פני 5 שנים? 5,000 שקלים. עכשיו, בעוד 5 שנים הוא מוכר את הרכב. המוסך של UMI זה מוסך שהוא מורשה, יש לו חלקים מקוריים, יש לו ספר רכב, יש לו אחריות. המוסך הלא מורשה זה מוסך שאין ספר רכב, אין רישום של מה שעשו לו, אין אחריות, והחלקים בדרך כלל לא מקוריים. עכשיו, אותו לקוח חסך על פני 5 שנים 5,000 שקלים, ואז בעוד 5 שנים הוא מוכר את הרכב. כמה הוא יוריד במחירון מרכב שהוא מוכר, שאין לו ספר רכב, אין לו תעודת טיפולים, אין לו חלקים מקוריים ואין לו אחריות? התשובה, בקלות, 8,000, 10,000 שקלים. בשנייה, ברגע. עכשיו, הלקוח נכון להיום, הוא לא חושב על זה, הוא לא רואה 5 שנים קדימה. התפקיד שלכם זה להסביר ללקוח מה קורה בעתיד, ולהסביר לו שגם אם הוא חוסך עכשיו כסף, בסוף, לאורך זמן יש פה נכס שמאבד מערכו, וכשהוא ימכור את הנכס הזה, הוא ישלם הרבה יותר. אז זאת אסטרטגיית מחיר הטעות. דוגמה נוספת, נניח ניקח מטפל זוגי או מאמן זוגי. מטפל זוגי, זוג עכשיו במשבר זוגי, והוא עכשיו רגע לפני גירושין, ואומרים בוא ניקח את האופציה של טיפול זוגי. אוקיי, אז הם באים למאמן זוגי, מאמן זוגי אומר, אני לוקח 300 שקלים לפגישה. ישר אומרים יקר לי. למה? כי ישר חושבים על הכיס. עכשיו, המטפל הזוגי צריך להסביר להם את אסטרטגיית מחיר הטעות, שבמקרה הזה הם עכשיו בצומת, או שהם הולכים לטיפול זוגי, או שהם הולכים להתגרש. עכשיו, במידה והם לא הולכו לטיפול זוגי ומתגרשו, כמה עולה גירושין? עולה בכסף. אני עוד לא מדבר על כל הבעיות והדיכאונות והילדים והסיפורים והזה. מדבר על כסף, כמה זה יעלה? מיידית, 100,000 שקלים לשני בני הזוג, 50,000 לכל אחד לעורכי דין, נכסים שהם ימכרו ביותר בזול, בגלל הלחץ וכולי וכולי וכולי. אוקיי? אז לא שווה להשקיע עכשיו, גם לא טיפול, לא שעה אחת, אלא 4 שעות, 10 שעות, 10 שעות של 300 שקלים כל אחת, לשלם עכשיו 3,000 שקלים למטפל זוגי כדי לנסות למנוע את המצב שאתה מתגרש ואז אתה בטוח מפסיד כסף. זה בעצם הצומת שאם אני משווק בתור מאמן זוגי, אני מאמת את הלקוח עם הדבר הזה, להגיד לו, תשמע, שווה לך להשקיע את הכסף עכשיו, כדי לא לשלם את הטעות שאתה בטוח תשלם במידה ואתה לא הולך אליי. אז הרעיון הוא כזה, אתם רוצים לשכנע לקוחות לשלם לכם יותר, אתם צריכים להסביר להם מה האלטרנטיבה שלא לעבוד איתכם. אתם צריכים להסביר להם שלפעמים מה שעולה זול שווה זול, ודווקא כשמנסים לחסוך כסף בסוף משלמים הכי הרבה כסף. זאת האסטרטגיה של מחיר הטעות.